שלום, קוראים לי דודי אניס, אני בן 45, נשוי פלוס 7 ילדים ברוך השם, עוסק ברפואה משלימה מזה כ-16 שנים. אני הסתובבתי לדברים לפני כ-4 שנים, מאז שהרגשתי על עצמי היה קצת יותר אנרגיה. לא היה לי משהו משמעותי לספר, אבל אני יכול להגיד שבתוך כל הדברים שאני מכיר, ואני מכיר המון תוספי תזונה וכל מיני פורמות וזה, אני בוחר במוצר הזה מתוך המדע שהוא מראה, מתוך הידע, מתוך הניסיון בקליניקה, אני רואה שהדבר הזה משפיע לטובה על הרבה מאוד לקוחות שלי, ואני אמליץ אותו לכל אחד.